הבוקר הזה עם הפרשנים שלנו, כאמור, שלומי וקנין כבר אמרנו לו בוקר טוב, לצידו נמצא גם עודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת, בוקר טוב לך. דוקטור גיל תלשיר, בוקר טוב לך גברתי, עוד מעט תצטרפו אלינו עוד כמה פרשנים. בינתיים, ככה תמונת מצב, שלומי, מה אתם מרגישים בליכוד? תראה, התחושה שראש הממשלה הולך לרבע את העיגול, והולך להקים ממשלה, זו תהיה ממשלה, לדעתי, ממשלה צרה, אבל ממשלה יציבה, ממשלת ימין. וכל אלה שעכשיו קצת ככה נמצאים על עץ גבוה, אני חושב שהגיע הזמן שירדו מהעץ ויצטרפו לממשלה. כלומר, אתה רוצה תמיכה של רע"מ, בלי שום בעיה עם מסור, הבאס יכול לבוא לתת לכם את המנדטים להשביע ממשלה 61. תראה, זה לא בטוח. זה לא בטוח. ברגע שבנט מצטרף, אנחנו באים עם 59 לנשיא, קודם כל יש ממשלה, ממשלת מיעוט. יש לנו גם את ה-28 יום האלה להתחיל ו... את המסעים ומועטנים עם אנשים מסביב, ואם יצטרך בדקה ה-90, אז גם רע"מ יצטרפו. אני חושב שיש איזשהו שינוי. המלצות על נתניהו, ואז נראה מה יהיה בהמשך. עודד רביבי, ראינו את בצלאל סמוטריץ' פוסל לחלוטין את האופציה של תמיכה כלשהי של המפלגות הערביות. אני חושב שה-28 ימים הבאים יהיו שונים ממה שהכרנו בעבר, בהיבט הזה שלהבדיל מפעמים קודמות שהיה לנו שני מועמדים שהיה איזשהו קרב בין שני מחנות, פה זה מתנהל יותר כמו משחק שח שרב אומן נמצא באמצע והוא משחק מול כולם. יש לך המון שחקנים קטנים, בנט הוא לא מספיק, רעם לבד הוא לא מספיק, גדעון סער לבד לא מספיק, כלומר יש פה המון המון שחקנים שבסוף יצטרכו כל הכוכבים להסתדר ולהבין מה גודלם האמיתי. על מנת שתוכל לקום ממשלה. בסוף נתעורר ממשלת אחדות, גל תלשיר. בסוף נתעורר איזושהי ממשלה רחבה. לא חושבת. שבה שוב כולם נכנסים תחת אותו, אני זורק פה ספקולציה. תראה, אחת הרעיונות שעלו זה ממשלה בלי ליכוד של נתניהו, בלי מרץ ובלי ערבים. יש לך שם גם ממשלה ימנית וגם ממשלה יציבה. החרדים בינתיים אמרו גם להצעה הזאת לא. יש פה שני משחקים מפרדים. אחד, מה קורה מחר אצל הנשיא, מה קורה? הנשיא הכניס מצלמות לתוך החדר, אני לא בטוחה שזה נכון, כי את כל המסע המותן היותר עדין הוא בעצם לקח מעצמו. עניין אחד זה מה קורה אצל הנשיא. אם יש 28 ימים לנתניהו, האם הוא מצליח להביא את העריקים שהוא חושב בהם? אבל אגב, ההמלצות האלה שכל כך לפיד מתעקש על זה, שהוא יקבל את ההמלצה, שהוא יקבל את המנדט, כמה זה קריטי באמת להרכבת הממשלה בסופו של דבר? כי כבר ראינו אנשים שקיבלו מנדט והלכו עם זה לבחירות נוספות. לא רק זה, ראינו שבפעם הקודמת, לפני פעמיים, גנץ בעצם מאוד מאוד רצה, הוא אמר לבלד, אל תצביעו בשבילי כדי שביבי יקשל ראשון, כדי שאני אקבל את המנדט השני, כי המנדט השני בעצם אומר, אם אנחנו לא מרכיבים ממשלה, הולכים לסבב חמישי, וזה אמור להיות מנוף הלחץ, ולכן לא בטוח בכלל ששני המועמדים רוצים לקבל את המנדט ראשון. אני שומעת חברים כאן שסביר להניח שנתניהו כן רוצה לקבל אותו ראשון בגלל גם כמות ההמלצות. יכול להיות שיקבל אותו ראשון, אבל תראי מה קורה שם, בתוך הגוש הזה של נתניהו שהיה אמור להיות הבלוק שלו, כמו שקוראים לו, יש את סמוטריץ', שלומי וקנין, אף אחד מאיתנו לא ציפה שדווקא סמוטריץ', אתם על הגב שלכם הבאתם, אתה סיפרת לי, הבן הצביע, הבת הצביע, אתה הצבעת, לא משנה, התחלקתם, הוא יבוא ויעשה לכם את התרגיל הזה, נכון? זה מפתיע. תראה, בציונות הדתית אנחנו לא מופתעים מההנהגה שלהם. הם לכל אורך הדרך, הם שחטו ושאבו וינקו מראש הממשלה, ובשעת השין גם ידעו לתקוע לו סכין בגב. אני הייתי איתו, זה היה בכנס של עיתון בשבע, והוא אמר להם את זה בפנים. הוא אומר, אני נתתי לכם הכי הרבה מאז קום המדינה, ואני יודע, כשאני אצא מפה, אני אקבל סכין בגב מכם. הוא לא אמר את זה במילים האלה, הוא אמר, אפילו אין לי בעיה שתצביעו לסמוטריץ', הוא איתנו, הוא איתי. לא, אני מדבר מלפני שנתיים. עכשיו, הוא בא והרים את סמוטריץ' מהקרשים. הרי סמוטריץ' לא היה עובד את אחוז החסימה, אבל אנחנו לא מופתעים מזה, כי אני חושב שגם סמוטריץ' צריך להוציא קצת כיתור כלפי הבוחרים, כלפי הסביבה. 28 יום האלה יתחילו הנושא עם הרבנים, יתחילו כל הנושא... איך ליפות את ה... הוא יתיישר בסוף. בוודאי, איך ליפות את הנושא. הרי הם פעם אחת כבר הפילו אותו וקיבלו את הסכמי אוסלו. אני לא מאמין שעכשיו הם יעשו את זה עוד הפעם. עודד? בסוף הבחירה היא בין חלופות. סמוטריץ' תהיה לו חלופה בין לא לתמוך בממשלה בראשות נתניהו, או ללכת לבחירות חמישיות. בחירות חמישיות, יכול להיות שהמסר הקיצוני הזה, שאני לא מקבל תמיכה מרעם, הוא כרגע נותן לו רוח גבית,
אבל בסוף הם יראו סקרים. לא, אבל זה טפס על סולם גבוה מאוד, שממנו, לפי מה שאומר שלומי, לפי מה שמעריך שלומי, הוא יצטרך לקפוץ ראש. לא סתם, זה לא קפיצה על הרדל. זה קפיצה על הראש לבריכה ריקה. עטילה, כי אם הוא יתמוך בסוף, הוא יתמך בסוף. הוא לא השחקן היחיד שמטפס על סולם גבוה. יש לך גם את גדעון סער שהוא ראש ממשלה, ונפתלי בנט שהוא ראש ממשלה, ועכשיו בצלאל סמוטריץ' שרוצה ללכת לבחירות חמישיות, שלא בטוח שעובר אחוז חסימה. יש לנו המון שחקנים שקצת לפעמים מתבלבלים בגודלם היחסי, ולכן אני מקווה שאנשים יתעשתו ברגע שהם יבינו את גודל האיום. אבל היתרון, סליחה, היתרון של סמוטריץ' שיש לו את הרבנים מאחור. היתרון שהם יכולים לכפות עליו? לא רק לכפות עליו, גם להכשיר. להכשיר. את הכשרות איך שהם רוצים. הסיפור הוא שאתה לא צריך 61. אתה צריך שיהיה לך רוב בהצבעה הספציפית בכנסת, ואת זה יהיה לו אם הבאס פשוט לא יבוא למליאה, וזה משהו ש... בהצבעה אחת, רק בהקמת הממשלה. זה מה שנקרא להתאמך, לא, על זה אנחנו מדברים. זה מה שנקרא להתאמך. נכון, אבל אז אתה יכול להגיד, הימנעות מבחוץ. כן, אבל זה מה שסמוטריץ' אמר, בפוסט מאוד מאוד מפורט. הוא אמר, אני לא אתן לזה לקרות. עוד מעט נשמע את איתמר בן גביר, אגב, לגבי העניין הזה. אבל עטילה, מה הוא לא ייתן לזה לקרות? אז גם הוא יימנע בחוץ? לא יודע. הוא לא יצביע בעד נתניהו? לא. קראת את הפוסט? קראתי את הפוסט, אבל פיזית. פיזית, מה זה אומר? מה זה אומר? שהוא לא יהיה גם כנוכח בהצבעה, כלומר הוא יגיד למצביעיו שהם חלקם תומכי נתניהו, אני לא הצבעתי בעד נתניהו כי מישהו כרגע במזנון הכנסת שותה קפה, זה לא סביר. כן, סליחה דוקטור תשיר, יצאנו אותך. שני דברים, אחד זה הסיפור שאתה לא צריך 61, שתיים זה מה קורה בצד השני, כי בצד השני בעצם בנט הציעו לו להיות ראש ממשלה, וראש ממשלה ראשון, וזה, על זה אתם צריכים לענות. כלומר, ראש ממשלה של ימין שמגיע מתוך הציונות הדתית פעם ראשונה בישראל, לעומת מי שיצטרך להישען... זה הולך להיות נער פוסטר. לא יכול להיות נער פוסטר, שמע, יש שם בלוק, בנט, גדעון סער, גנץ, זה 21 מנדטים, אם אני סופר נכון. 21 מנדטים, עוד לא התחלנו להתקדם לשום מקום. הוא יכול לעמוד, אבל בוא נגיד שהוא הרכיב את הממשלה. אבל שניים הם יודעים שהם לא יהיו, כי אי אפשר להרכיב ממשלה עם הסיפור הזה. בוא נגיד שהוא הרכיב ממשלה, ובמקרה הטוב, במשוואה הוא יקבל על 7 מנדטים, הוא יקבל 13. מה הוא יעשה בישיבת ממשלה? הרי היום בשביל להעביר קונטיינר בתוך יהודה ושומרון, אתה צריך אישור של ממשלה. הוא לא יכול להעביר אפילו קונטיינר בהחלטת ממשלה. מה שאתה עושה זה ממשלת חירום. אנחנו במצב חירום, יש לך משבר כלכלי, יש לך משבר זה, ואז אתה עושה, לא, ואז אתה עושה שנתיים ממשלת חירום. תשים לב, בנט לא אמר מילה. דוקטור, תשאיר את זה ריפוי, עיסוי, שיסוי, מיסוי, מה שאת רוצה יקראו לזה. כמובן, זה לא משנה, אבל תשים לב, הוא לא אמר מילה, לא על פסקת ההתגברות, לא על השטחים, לא על ההתנחלויות. בנט שתק, דיבר הכלכלה, הוא יעשה ממשלת חירום. יואל חסון מצטרף אלינו, חבר הכנסת לשעבר. בוקר טוב לך, יואל חסון. כבר התחלנו לחתוך פה את הסלט, כמו שאומרים. דיברנו עד עכשיו על הימין. דיברנו בעצם על המחנה השמרני. אתמול פגישה בין בנט לבין לפיד. האם לדעתך לפיד אמר לבנט, קח את המפתחות, אתה מוביל, אתה נוהג? סע? אמר לו את המשפט הזה לדעתך? אני לא חושב שהוא התמסר עד כדי כך, אבל אני חושב שהוא יודע... איזה אלטרנטיבה יש לו? אני אגיד לך, אני חושב ש... תראה, לפיד בבעיה, אין ספק, הוא הגיע למצב שהוא לא מממש בכלל את ההישג שלו, זאת אומרת, הוא ראש המחנה של הגוש, ואין לו שום הישג, אף אחד לא מדבר עליו כראש ממשלה, אף אחד לא מדבר על זה כאופציה, אולי באיזו רוטציה שאף אחד לא מאמין בה בכלל, אף אחד לא מאמין ברוטציות בכלל, ויאיר לפיד אפשר להגיד במובן מסוים, הקמפיין שלו, הקמפיין שלו ללא לרוץ לראשות הממשלה הצליח מדי, כי אנשים לא תופסים אותו כראש ממשלה, כולל חברי המחנה שלו, נזק גדול מאוד שנגרם לו. הבעיה של לפיד היא גם נוספת, שהוא יודע, ואני גם מתאר לי שהוא לא היחיד שיודע את זה, שנתניהו מבין שאם הוא לא עושה ממשלה כזאת או אחרת עם בנט, יש ממשלה ממולו, זאת אומרת, זה לא בחירות חמישיות. נתניהו יודע את זה, הוא כבר לא שולט במגרש בעניין הזה כמו שהוא שלט קודם, לכן לדעתי נתניהו יפתיע מאוד בוויתורים שהוא יעשה כדי לאפשר ממשלה. הפתעה הכי גדולה שיכולה להיות יואל חסון, כן. כי הרי אי אפשר לסמוך יותר, נדמה לי שיש פה קונצנזוס, על חוזים שעליהם חותם מר נתניהו קשה קצת לסמוך, ולכן יש פה רק דבר אחד שהוא צריך לעשות, לבטל. על הסיבוב הראשון, ברוטציה כזו או אחרת, שגם בעניין הזה הוא התחייב שהוא לא יעשה. ואני לא... כלומר, לא תהיה רוטציה. רגע, נשאל את שלומי. יש מצב לרוטציה עם בנט? לא, אין רוטציה. בנט יכול לקבל במקסימום את מה שהבטיחו לו, שר ביטחון, שר החוץ. את זה הוא כבר היה לו, מה שנקרא. וכל הדברים האלה, הוא לא יכול להגיע יותר מעל ומעבר, לא יהיה לו את זה. וגם בגוש השני, אני חושב, אתה ציירת את זה יותר מדי אידיאלי.
יש שם המון בעיות, המון פאזלים שצריך להרכיב, ויש שם ארבעה ראשי ממשלה, כשלנו יש רק מנהיג אחד, ועל פיו יישק דבר. אני מזכירה לך, אבל שלומי, שחצי מהימין בעצם הלך נגד נתניהו באופן מובהק בבחירות האלה בפעם הראשונה. גם שער, גם בנט, גם ליברמן, אנשי ימין מובהקים הלכו נגד ראש הממשלה, בגלל שהיא didn't deliver במובן של הימין. זה מגוחך אבל לקרוא לזה עניין של ימין ושמאל. חבר'ה, הבחירות האלה לא היו שום אידיאולוגיה, שום קשקוש. רק שנאה. אומר נתניהו, ממשלת ימין מלא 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 ומנהל מסע ומתן עם מנסור, את הנאום שלו, הרי אין כאן ימין ושמאל, יש כאן עניין של ניסיון לייצר ממשלה בלי נתניהו מצד אחד, וממשלה עם נתניהו. לא, אני לא מסכימה איתך. עכשיו, בסדר. איזה אידיאולוגיה ימנית יש פה על השולחן? אז בוא אני אגיד לך, בפעם הראשונה... איזה אידיאולוגיה ימנית יש על השולחן בחמש שנים האחרונות? אז הנה, בוא אני אגיד לך. בעשר שנים האחרונות. אז הנה, אני אגיד לך. בפעם הראשונה אנחנו שומעים שהתנאי של החרדים להיכנס לתוך ממשלה זה פסקת ההתגברות. הסיפור של הנאו-שמרנות, פסקת התגברות, הסיפור מבחינת החרדים, גיור, גיוס, הסיפור מבחינת... מבחינת התגברות שמעתי את זה כתנאי. בוודאי ששמו את זה כתנאי. שנייה, זה מצד אחד, שנייה, הקרב הגדול הוא בתוך הימין, אני מסכימה לגמרי איתך במובן הזה, הקרב בימין הוא בין ימין הליכוד הישן, הלאומי-ליברלי של בגין ושמיר, שזה אנשים ששר הכניס פנימה, לבין הימין של פורום קהלת, הימין שהוא נאו-שמרני, וזה הימין שהיום רוב הימין הנאו-שמרני הוא זה ששולט בכיפה בשנים האחרונות, שקד הייתה שרת משפטית במשך ארבע שנים. נכון מאוד, ועכשיו... והם הכניסו גם את דרך החלוטין של שמחה רוטמן. שנייה, אבל עכשיו יש לך אלטרנטיבה, כי שר צריך לקבל החלטה, תשימו לב, שר הוא שחקן מפתח, לא בנט ולא אבס. אם שר אומר כן, יש ממשלה לגוש מנגד, וזה כל מה שצריך. אם בנט מוכן לשבת עם אבס מצד, עם נתניהו, אז ככה גם שר יכול לשבת עם אבס.